שלום רב לכל ידידיי ולכל בני משפחתי בארץ ובחוץ לארץ המקשיבים בדריכות למאמרים שאני מעלה מעת דודנו היקר הגאון שאנחנו לא מפסיקים להמשיך ולהריץ אותו על האקטואליה הנפלאה של הדברים שהוא כתב כבר לפני עשרות שנים והם תמיד מתאימים. וכאן אנחנו מדברים עכשיו על שבת מיוחדת שקרבה עלינו ובאה מחר בערב אם ירצה השם, והיא שבת פרשת שמיני בסדר הקריאה בספר ויקרא, שנופלת בה גם פרשת החודש, היא הרביעית מתוך ארבע פרשיות שאנו מצווים עליהם במפורש במשנה מסכת מגילה, שפרשת החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון ולכם לחודשי השנה, היא האחרונה מתוך הארבע שהיו שקלים זכור פרה החודש. שקלים כדי להזכיר לנו להביא את השקלים כשאנחנו עולים לבית המקדש, אז כבר בראש חודש אדר, כי היו באים מכל האימפריה הרומית, אז זכור השבת שלפני פורים, כדי שנזכה לקרוא על מחיית המלאק או זכירת המלאק, גם בתורה, גם בנביאים בהפטרה עם אגג ושאול, וגם בכתובים במגילה, ואחרי זה פרשת פרה, שהיא פרשת טהורה, כדי להיטהר, כשבאים לעשות את קורבן הפסח שכל אחד ואחת מישראל חייבים לעשות אותו, אז חייבים להיטהר, ולהיטהר צריך הזעה של מי פרה, המים שנוצרים מאפר פרה אדומה, וזה היה בשבת שעברה, ועכשיו מזכירים לנו ערב ראש חודש ניסן את המצווה הראשונה שנצטוו בני ישראל עוד לפני שיצאו ממצרים, והיא בעצם עניין של קידוש החודש, שזה הדבר המייחד אותנו ממש מכל העמים, שאנחנו מערבים יחד את שנת החמה, ה-seasons, העונות, שפסח תמיד חייב להיות באביב, וסוכות תמיד חייב להיות בזמן של האסיף, חג האסיף, ולכן חייבים לפעמים, כיוון שיש הבדל בין שנת חמה, שהיא 365 יום ו-12 חודשי לבנה, שהם רק 354 יום נקודה משהו, אז לכן חייבים לעבר ומוסיפים חודש שלם, כי אצלנו כל יחידה יש לה משמעות, יחידת החודש ויחידת השנה שחוזרת על עצמה. ועכשיו אנחנו נקרא, ומה הקשר בין פרשת שמיני, גם יצא לנו השנה שפרשת החודש היא בפרשת שמיני, מה היה הקשר? אז כאן אנחנו נראה מה אומר לנו רש"י היום בפרשת השבוע. תראו איזה דבר נפלא. וזה אני רוצה לתת את הקרדיט לחתני, רב שמשון אברהם באום, שהביא לי צילום של הרש"י הזה שאני יכול להציג כאן בפניכם. והנה אנחנו עכשיו רואים, כתוב, תראו, אומר רש"י, והיא ביום השמיני, שמיני למילואים, הכוונה למילואים, זה היום שבו התחילו למלא את ידם לעשות את התפקיד שלהם, שזה הכהנים, אהרון ובניו, אז עוד היו ארבעה בנים, אלעזר, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר, והוא אומר, שמיני למילואים הוא ראש חודש ניסן, שהוקם המשכן בו ביום. ואז הוא מביא לנו מדרש, ונטל עשרה אתרות. היום הזה היה בו, הוא היה כל כך חשוב היום השמיני הזה, שהוא ראש חודש ניסן, שהיו לו עשרה אתרות השנויות בסדר עולם, ולשם אנחנו עכשיו לא ניכנס. ונחזור למאמר של הרב דושינסקי, דודנו הרב ירחמיאל יעקב דושינסקי, הפעם, מספרו בעקבי חגים ומועדים. ועכשיו בואו נראה מה המאמר המיוחד שלו בעניין הזה. והנה הוא אומר לנו כך. בבקשה, הנה מה שהוא אומר לנו. פרשת החודש, התחדשות והתקדשות. איזה יופי של כותרת. ואז הוא מביא לנו גמרא במסכת סנהדרין. אמר רבי אחא בר חנינא, אמר רבי יוסי,
אמר רבי יוחנן, זאת אומרת רבי חנה, בן חנינה, בשם רבי יוסי, בשם רבי יוחנן, שמרו על האמירות האלו. אמר רבי יוחנן, כל המברך על החודש בזמנו, כאילו מקבל פני השכינה. מה הברכה? במערבה, הכוונה בארץ ישראל, כי זה בתלמוד הבבלי, מברכים ברוך מחדש חודשים. פשוט, ברכה פשוטה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מחדש חודשים. אמר רבי יהודה, זה גם בארץ ישראל, הוא אומר, לא, צריכים לברך ברכה ארוכה יותר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר במאמרו ברש חכים וברוח פיו, כל צבאם וכו' וכו', וללבנה אמר שתתחדש עטרת תפארת לעמוס היוותן, שהן עתידים להתחדש כמותה, ולפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו, ברוך אתה השם, חדש קודשים. בנוסח ברכה זו, רמוזה התקווה הלאומית להתחדשות מלכות בית דוד ובניית בית המקדש, כפי שמפרש ראשי. מה זה וללבנה אמר שתתחדש עטרת תפארת? שתתחדש בכל חודש. עטרת תפארת היא זו למי? לעמוסי בטן, שהם נקראים עמוסי בטן, סימנו להם לישראל שאף הם שמונים לה, זאת אומרת מונים את החודשים וגם את השנים, לפי הלבנה ומעברים את השנה כשצריך, עתידים להתחדש בגלותה. הבח מגיע, בית חדש, שזה אחד מהמפרשים המאה ה-17-18, מגיע, של השולחן ערוך, הוא מגיע להתחדש בגדלותם, כמותה, ולפאר ליוצרם. זאת הכוונה בברכה הזאת. זאת אומרת שכאן מדובר על כך שאנחנו נתחדש. כמו שהירח מתחדש, כך גם אנחנו נתחדש. כל חודש הרי הוא נחשך, ואחר כך הוא שוב נדלק. בתחילת החודש. קורות עם ישראל עומדות בסימן עליות וירידות, בניין וחורבן, שיר ונהי, בכי ושירות. לאחר כל הירידות, החורבנות והמפלות, נותן בנו הבורא את כוח ההתחדשות, ככתוב, תתחדש, כנשר נעורייכי. וכן מבשר הנביא, אל תשמחי ויבטי לי כי נפלתי, קמתי. זה הסוד של נצח ישראל. כוח ההתחדשות. בזה דומה עם ישראל ללבנה. שעל פי אנו מונים את החודש. חכמינו העמיקו ברעיון זה, והראו כי יש רמז למשותף בין הלבנה לקורות עמנו. מה עוד? החודש הזה לכם ראש חודשים, זהו שכתוב, וכאן הוא מביא לנו מדרש משמות רבה. מדרש רבה. החודש הזה לכם ראש חודשים, זהו שכתוב, יפרח בימיו צדיק ורוב שלום עד בלי הריח. מה הכוונה? עד שלא הוציא הקדוש ברוך הוא את ישראל ממצרים, ברמז הודיע להם שאין המלכות באה להם עד 30 דור. שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים, החודש 30 יום, ומלכות שלכם 30 דור. הלבנה בראשון של ניסן מתחלת להעיר, וכל שהיא הולכת ומהירה עד תתוו ימים, ודיסקוס שלה מתמלא, שימו לב, הוא משתמש במילה היוונית, ומתדבב עד 30 אור שלה חסר והולך, ב-30 אינה נראית, כך ישראל. תדבב דור, 15 דורות מן אברהם ועד שלמה. אברהם התחיל להעיר. בא יצחק אף הוא העיר. בא יעקב והוסיף אור, ואחר כך יהודה, פרס, חצרון, רם, אמינדב, נחשון, צלמון, בועז, עובד, ישי, דוד. כיוון שבא שלמה, אז נתמלא דיסקוס של לבנה שנאמר בדברי ימים, וישב שלמה על כיסא השם למלך. ומשם התחילו המלכים פוחתים והולכים. ובן שלמה רחבעם, ובן רחבעם אביה, ובנו עשה, יושפט, יורם, אחזיהו, יואש, אמציה, עוזיה, יותם, אחזי, חזקיהו, מנשה, המון ישיהו יהויקים, זה הכל בדברי הימים, אפשר למצוא את הרשימה, כיוון שבא צדקיהו כתיב, ואת עיני צדקיהו עיוור. חסר אורה של לבנה. ולמה מברכים את הלבנה בתחילת החודש, ולא במילואה? שעה שאורה מקרין ומאיר בכל זרו, כי אנחנו מברכים על כוח ההתחדשות התמון, אפילו בחשיכה בעם ישראל. אשר בכך הוא דומה לירח, אחרי תקופה, תקופות של חסרון או של חושך, במועד, ושוב זורח אורו של העם.
זוהי ההבטחה למלכות בית דוד. כי אחרי החורבן, אחרי שעיוור את עיני צדקיהו, אחרי שחסר אורה של הלבנה, תקום מלכות בית דוד בתקופת ביאת המשיח. זרעו לעולם יהיה, כי הריח ייכון לעולם ועד בשחק נאמן סלע. כשם שהירח, לאחר שהוא חסר והולך, עד שנעלם אורו, עד שנעלם, אורו עולה מחדש, כן מלכות בית דוד, גם אחרי שחסר אורו, שוב יאיר ויזרח, כי הריח ייכון לעולם. פעמים נגלה, לפרקים נסתר, ועל זה עד בשחק נאמן. יש לכך עדות בצבא השמיים הלבנה. עד נאמן המחדש את זורו אחרי שחשך אורו. חוק הוא בטבע, עדות לנצח. שנזכה כולנו לביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן. ושחודש ניסן יהיה לנו חודש של ניסים.